היי לכולם, ותודה שחזרתם לצפות בו את סרטון שלי. אז כמו שקראתם כבר בכותרת, הפעם אני הולכת לעשות סרטון בנושא מומלצי יוני. כל המוצרים בגזרת הטיפוח, חיפור, שממש ממש אהבתי לקראת חודש יוני. ואני רוצה להמליץ עליהם. זו באמת ככה הפעם הראשונה שאני עושה סרטון בסגנון הזה. הרבה מכן פשוט ביקשתם ממני קצת להרחיב את הערוץ, לשלב גם טוטוריאלים של איפור עם סקירות וטוטוריאלים לציפורניים למשל, אז החלטתי באמת ככה להרחיב את הערוץ. אני רוצה לפני שאני אראה לכם את המוצרים האהובים עליי, לספר לכם איפה הייתי בחודש וחצי האחרונים. אז אם מי ששמה לב, די נעלמתי, לא בכוונה, לצערי הייתי חולה מאוד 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 במחלת הנשיקה. מי שמכירה את המחלה הזאת או לא מכירה את המחלה הזאת, זה וירוס שבעצם נדבקים בו ואין כל כך מה לעשות איתו, זה פשוט חום מאוד גבוה ומאוד מאוד עייפים, אז בסה, מחלה מאוד בסה. אז חום כבר אין לי, אבל אני עדיין מאוד חלשה, אז ככה אני מנסה לאט לאט לחזור לעניינים. וזהו, אז אם בא לכם להמשיך לצפות ולראות את המומלצי חודש יוני שלי, שבעצם חודש מאי, כי חודש יוני הייתי חולה ולא התהפכתי בכלל, אז מומלצי חודש מאי שלי, אבל נקרא להם יוני, אז תמשיכו לצפות, ביי! טוב, אז ככה, נתחיל במוצרי איפור. המוצר הראשון שאני באמת רוצה ככה לדבר עליו, זה מוצר של רבלון, זה בעצם ה- Just Bitten Kissable, Balm Stain, בלה בלה בלה. זה כמו הצ'אבי סטיקס של קליניק שכבר סקרתי, השתמשתי באחד הטוטוריאלים שלי, וזה בצבע כתום, זה בעצם מה שעליי. מדהים, הם כל כך קרמים והם נשארים, העמידות שלהם בסדר, לא נגיד שהם כאלה עמידים. אבל הם ממש מעולים, אני מאוד מאוד אוהבת את הגוון הקטמטם הזה לקיץ. בכלל, כל האיפור הכתום, קטמטם קורלי כזה, מאוד מאוד חזק העונה לקיץ. קניתי אותו בסופר פארם או בניו פארם, אני לא זוכרת, הוא עלה לי משהו כמו 35 שקלים, 40 שקלים, אני יודעת שבדרך כלל כתוב עליהם מחיר הרבה יותר גבוה, תתעלמו. לא הייתי משלמת עליו יותר מ-40 שקלים, זה עדיין רבלון חברה עממית, אבל באמת באמת מוצר מעולה, ואני שם לב שאני שם אותו כל הזמן, אז ממליצה. והמוצר הבא, קורלי שלי, גם סוג של קטמטם, זה סומק קרם של מייבילין, Dream Touch Blush, זה נראה ככה. עכשיו, זה סומק קרם שהוא מאוד מאוד קליל. אני אוהבת לשים סומק קרם בקיץ כי זה באמת נותן לי כמו גלו כזה לפנים. זה נותן לי דוי פיניש, מראה שהוא טיפה יותר רטוב. ובקיץ אני בכלל בכלל לא אוהבת להשתמש בכל מה שהוא אפקה, פודרה, אני ממש מנסה להימנע מזה כי זה פשוט מייבש לי את האור וזה... אחר כך אם אני מזיעה זה נהיה כמו עוגה לפנים. יותר מדי דביק, אבל אני מאוד מאוד אוהבת את הסומק הזה, שילמתי עליו גם משהו כמו 40 שקלים והוא מגיע ככה. אני משתמשת בו במברשת של מק, שזה דואו פייבר, שיש לה שני סיבים. אני משתמשת בזה למרות שאני מעדיפה עם קרמים להשתמש במברשות סינתטיות, אבל זו עובדת לי מצוין, אז אם יש לכם אותה בבית, אני ממליצה להשתמש בה לסומק שהוא קרמי. המוצר הבא זו המאסקרה הטלסקופיק של לוריאל. אני יודעת שבהתחלה כשעשיתי את הסרטונים הייתי משתמשת במאסקרה הזו כל הזמן, ואחר כך גיוונתי ואני... אני מעריצה ענקית של אוללה של סופטאץ', אבל לאחרונה חזרתי להשתמש במאסקרה הזו ונזכרתי כמה אני אוהבת אותה וכמה היא מדהימה, ואני אוהבת האמת להמיס שכבות עם המאסקרה הזו, כי באמת זה נותן לי אפקט כזה של ריסים מאוד מאוד ארוכים. היא לא כל כך מעבה את הריסים, היא יותר מעריכה אותן, אבל מהתגובות שאני מקבלת, אפילו חברה שלי לעבודה שאלה אותי אתמול, תגידי תומי, את עם ריסים מלאכותיים? אני כזה, לא. והשתמשתי, שמתי בערך שתי שכבות או שלוש שכבות מהמאסקרה הזו. אני אוהבת אותה מאוד, מעריכה, נשארת לי לכל היום, לא נוזלת לי, אז
ממליצה על זו. המוצר הבא זה גם שפתון. ראיתי שהרבה בלוגריות באמת המליצו על השפתון הזה, ואני גם רוצה להמליץ לכן על השפתון של בורז'ואה, שזה ה-Rouge Edition Velvet, שזה בעצם שפתון שברגע שהוא מתקבע על השפתיים נהיה לו אפקט קטיפתי, והוא מת, הוא מתייבש מת על השפתיים, ככה שהוא הופך אותו לסופר עמיד. שמתי אותו אתמול, אני באמת שמתי אותו ברוב השבוע, אבל אתמול שמתי אותו כשיצאתי לאכול עם חברה, והוא עדיין נשאר לי על השפתיים. אכלנו פוקאצ'ה, אם זה מעניין אתכם, ושתיתי פרישק, אז ככה שזה לא זז. ואני מאוד מאוד מרוצה מזה, גם הצבע הוא סופר קיצי, הוא לא בוהק מדי, כי אני לא אוהב, כל כך אוהבת שפתונים שהם סופר בוהקים, אבל הוורוד הזה מושלם לקיץ, ואני יודעת שאני הולכת לשים אותו מלא, אז אני ממליצה עליו. ובגזרת האיפור, המוצר האחרון שאני רוצה להמליץ לכם, זה ה-Mary Luminizer של The Balm. עכשיו, אני יודעת שאי אפשר להשיג את המוצר הזה בארץ, אני הזמנתי אותו מפיל יוניק, אני אשאיר את הלינק למטה בתיבת המידע, תמיד יפתחו את תיבת המידע אחרי הסרטונים שלי, אני תמיד שמה שם לינקים ובאמת מפרטת את כל מה שאתן צריכות לדעת שלא נאמר בסרטון. וזה נראה ככה. עכשיו, המרי לומינייזר זה הילייטר, שימר מדהים לעצמות הלחיים, הוא באמת ככה מגביע לי אותן ואני מאוהבת בו. אפשר לומר שככה נטשתי את Soft and Gentle של MAC, אבל אני אחזור אליו מתישהו, אבל בינתיים זה הפייבוריט שלי, אני מאוהבת בו, ואני כמובן אשאיר לינק לרכישה למטה. ובגזרת מוצרי הטיפוח, אני רוצה להמליץ לכן, קודם כל אני אתחיל עם הסדרת שמפויים של אוזי, שזה מותג אוסטרלי. עכשיו, אני אהיה כנה איתכן, אני חייתי באוסטרליה 2.5 שנים, לא נתקלתי במוצר הזה ברשתות פארם שלהם, בפרייסליין וב-Big W, אז לא נתקלתי בשמפויים האלה, אבל יש עליהם את הסימן של הקנגרו, וברגע שיש את הסימן של הקנגרו, אז אני יודעת שהמוצר הוא אוסטרלי, למרות ששמתי לב שהמוצרים האלה מיוצרים בפריז, אבל הרבה מהמוצרים מייצרים נניח באירופה כדי לחסוך עלויות של העברה, כי אוסטרליה זה סוף העולם. בכל מקרה, אני רוצה לספר לכם, קודם כל, כשהייתי בהשקה של אוזי, אז קיבלנו את השמפויים האלה, שמפו מרכך ומסכת קסם. הריח מדהים, אלוהי, יש לזה ריח של מסטיק בבל גם כזה, שוואי, עושה חשק לאכול את השמפו, אבל אל תעשו את זה, זה לא טוב. וככה אני רוצה לפרט לכן, השמפו עצמו מהמם, הוא מקציף, הוא נותן לך תחושה שאת בענן צמר גפן מתוק וכולך מסטיקים ופרחים ולא יודעת מה. אני ממש ממליצה על השמפו, הוא בהחלט מקציף את השיער, משאיר אותו נקי והריח מהמם. הקונדישינר המרכך פחות אהבתי עליו, פשוט כי לא הרגשתי שהוא באמת מרכך לי את השיער כמו שאני אוהבת. הרגשתי שכשאני משתמשת במרכך לבד בלי המסכה, אז אפילו טיפונת מייבש לי את השיער, אז פחות אהבתי את המרכך שלו. אבל לקסם הגדול, זו המסכת קסם ה-3 minutes miracle של אוזי, זו מסכת 3 דקות, מדהימה. מדהימה, מדהימה. כשאני עושה את המסכה אני לא משתמשת במרכך בכלל, בגלל שהריכוך עצמו הוא מאוד מאוד אינטנסיבי לשערה. אני משאירה את המסכה בערך 3 דקות על השיער, בינתיים מתגלחת, שרה, עושה מה שאני אוהבת לעשות בזמן שאני שמה מסכה על השיער. ובאמת באמת שהשיער סופר רך, משי, לא יודעת, מבריק, מדהים. אז גם אם אתן לא מתחברות לשמפו של אוזי או למרכך, אתן יכולות לרכוש את המסכה בנפרד ולהשתמש בה גם עם השמפויים האחרים שלכם, וזה עובד מהמם, ממליצה, ממליצה, ממליצה. והמוצר הבא זה הקרם ידיים, הקרם ידיים של ללין. מי שעוקבת אחריי באינסטגרם ראתה שבן פינק אותי
קרם בסט של ללין, ככה שאני ארגיש קצת יותר טוב בזמן שאני חולה. וכמובן, אנחנו בנות חייבות פתק החלפה, אז ככה החלפתי לריחות שאני יותר מתחברת אליהם. שצ'ו קנה לי את ה... מהסדרה החדשה של ללין, את הוונילה... פפר, משהו, אל תתפסו אותי במילה, אבל משהו כזה, ולא אהבתי את הריח. וככה הלכתי לללין ובחרתי לריחות שונים, כל מיני מוצרים שהוא קנה לי, אבל אני הכי הכי אהבתי את הקרם ידיים, וזה שוב, זה מהסדרה החדשה, זה ריחות חדשים, Lemon Grass Verbena, שזה ריח. אני חייבת לשים קצת רק כדי כאילו ממש להיכנס לריח הזה. זה ריח של Lemon Grass, ותפוח וננה, סופר פרשי, כאילו אני יודעת שאני לא אשים את הקרם ידיים הזה כל יום כי אחר כך זה יימאס, אבל הריח פשוט מרענן, כאילו הכניסו את הידיים שלכם לכוס של לימונן הגרוס, ככה זה מרגיש. והמוצר האחרון בגזרת הטיפוח זה ספרי תרמו ספה של וישי. זה ספרי מרענן לפנים, ככה בימים של קיץ וחם וממש ממש הלחות נוראית ורוצים להתרענן, אבל עדיין יש שיפור על הפנים, אז אנחנו לא נריץ מגבון על הפנים, אנחנו נטיז את הספרי הזה. אני מאוד מאוד אוהבת אותו כי הוא מרענן. אני לא יודעת מאיפה קיבלתי אותו, אני חושבת שאימא שלי נתנה לי אותו, אבל נכנסתי ככה לאתר של וישי בארץ ובדקתי לכן. באתר של וישי באמת ככה אפשר לראות את הנקודות מחירה, איפה מוכרים מוצרי וישי, וראיתי שהספרי בגודל הזה, שזה גודל קטן, פשוט אני אוהבת לשים אותו בתיק, אני מעדיפה גודל קטן מאשר ספרי גדול שאין לי כל כך לאן לקחת אותו. אז יש ערכה שמקבלים את זה ועוד שני מוצרים ב10 שקלים, שזה הזוי, והמוצרים של וישי מעולים, מעולים, מעולים מהמעיינות שלהם. אני ממש אוהבת את הספרי הזה, הוא סופר מרענן. אז אם בא לכם, תבדקו פשוט באיזה אזור מגורים אתן יש את המוצרים של וישי, ואני ממליצה ללכת ולקנות את הערכה, שזה בסך הכל 10 שקלים. ועכשיו בגזרת הלקים, אני רוצה להמליץ לכם על הלקים הכי אהובים עליי לחודשיים האחרונים. כן, גם כשהייתי חולה ולא היה לי חום, ולמרות שהייתי עייפה, היה לי משעמם, ותמיד תמיד עשיתי את הציפורניים שלי, וגם קיצרתי אותם, אם שמתם לב, הן כבר לא ממש ארוכות, אבל יש מצב שאני אחזור לארוכות. אז אני רוצה להמליץ לכם על לקים מהממים לקיץ הזה. קודם כל אני אתחיל עם ג'ייד, שזו חברה שכולם מכירים, בדרך כלל מוכרים את הלקים שלהם ב-50 שקלים ברשתות הפארם, אבל תמיד אפשר למצוא אותם ב-15 שקל, אז אני ממליצה לשלם פחות. אז אני רוצה להמליץ לכם קודם כל על הלק הצהוב הזה. הצהוב זה לגמרי הצבע שלי הקיץ, אני לא יודעת מה יש לי עם הצבע הזה, אני מעולם לא הייתי חברה שלו, לא התחברתי אליו, אבל הקיץ הזה, צהוב, זה צבע מושלם. אז הצבע הזה, והוא גם על הציפורניים שלי עכשיו, מאוד מאוד פיגמנטי, שתי שכבות כדי להוציא את הצבע המלא הזה, ויש לו את ה-Crystal Glow, אז כאילו לא חייבים לשים את ה-Taupe Coat מעל, את הלק השקוף, ואפשר להשאיר אותו ככה. ועוד לק של ג'ייד שאני ממש ממש אוהבת, זה ה... רגע, לא אמרתי לכם על הצהוב, Mellow Yellow, אז Mellow Yellow, כמובן שאני אשאיר הכל למטה בתיבת המידע. והלק השני של ג'ייד זה לק Azure Blue, שזה תכלת מטמטם, אני בטוח ראיתם על מלא מלא בלוגריות את התכלת הזה, צבע מושלם לקיץ, אני מאוהבת בו, אז חייבים שיהיה לכל אחת לפחות את התכלת הזה ב... שולחן לקים שלהם. ומותג אחרון שהאמת שלא הכרתי אותו ושלחו לי את הלקים האלה לסקירה, של אני, שזה מותג לקים גרמני שמוכרים אותו ברשתות המשביר. עכשיו הלקים האלה מהממים, הם נוצצים וגליטרים ומסיבה על הציפורניים, ואתם יודעות כמה שאני אוהבת לקים עם נצנצים, אז שלחו לי את שני אלה. אם תרצו אני אעשה לכם אחר כך תמונה, טוטוריאל, whatever, עם הלקים של אני, ואני מאוד מאוד אוהבת אותם, יצא לי להתנסות בהם על ציפורניים לפני שעשיתי את הצהוב החדש שלי, והם סופר פיגמנטיים,
שכבה אחת, שתיים, גג, להוציא את כל הצבע המדהים הזה, גם בכחול וגם בירוק. ככה, אז אם יש לכם מסיבה ובא לכם ככה סתם, ובכלל אני חושבת שעל הרגליים, מדהים לקיץ. אתם הולכות לים, ואז האצבעות רגליים מבצבצות, ויש נצנצים, וזו מסיבה, ותמיד כיף שיש מסיבה. אז אפשר להשיג את הלקים של אני, ואני יודעת שיש מלא גוונים במשביר לצרכן. וזהו, אז אם אהבתם את הסרטון סקירה שלי לחודש יוני, מאי, אז תעשו לייק. כמובן שאני תמיד שמחה לקרוא את התגובות שלכן. אני אשתדל לעלות יותר סרטונים. אני מאוד מאוד אוהבת אתכן. אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ שלי, אז תעשו סאבסקרייב. זה באמת ככה נותן תמיכה ומוטיבציה לעלות עוד סרטונים. וכמובן, אם אתן עדיין לא עוקבות אחריי באינסטגרם, אז תעשו את זה. וגם אחרי עמוד הפייסבוק שלי, אני אשאיר את כל הלינקים למטה. ושיהיה לכן המשך שבוע מדהים. נשיקות, ביי!